שלום, קוראים לי אליסף, אני מנהל את חברת מתקני פסגות. אנחנו מתעסקים במוצרים למרחב הציבורי, מתקני משחק, הצללות וריהוט רחוב. סיימתי פה תואר שני במנהל עסקים לפני כמה שנים עם התמחות באסטרטגיה, ונתבקשתי לבוא ולדבר על התהליך שעשינו בחברה שלנו, התהליך האסטרטגי שקרה בשנים האחרונות. כסטודנט פה בקריה קיבלתי כלים שעזרו לי אחר כך לעשות את השינוי בחברה. ואת התוצאות רואים ממש בפועל. אז עוד כמה דקות נדבר פה בכנס ואני אסביר על התהליכים שעשינו ועל התוצאות אליהם הגענו. טוב, אז אני אליסף מחברת מתקני פסגות. אנחנו מתעסקים במוצרים למרחב הציבורי. מתקני משחק, הצללות, ריהוט רחוב. כל מי שיש לו ילדים מכיר אותנו מהפארקים הציבוריים שהולכים עם הילד בצהריים. אז זה באמת כיף ללכת עם הילד לפארק, ואז בתור לנדנדה כשאומרים, hey, מה זה של אבא שלך? אז הוא אומר כן, של אבא שלי. אז באמת נחמד. אני רוצה להכיר לכם את אבא שלי, אריה. אבא שלי אריה, הוא הקים את החברה. בכוונה צילמתי אותו כמו שהוא ביומיום, על המלגזה, עם הדובון, כי זה מה שהוא אוהב לעשות. הוא אוהב לעבוד. אל תבולבלו לו את המוח במספרים, בשטויות, תנו לו לעבוד. אבא שלי התחיל את דרכו בתחום העשייה, בכל מיני תחומים. התחיל בגגות רעפים, באינסטלציה, בפרגולות, כל מה שהגיע הוא לוקח ויודע לעשות. באיזשהו שלב בחיים התגלגלנו, הוא התגלגל לתחום של המתקדם משחק. כבר בתור ילד, אני זוכר, היינו הולכים עם אבא לטיול משפחתי בקיץ, נוסעים לכינרת, בדרך רק עוצרים באיזה מקום שיש לו עבודה, אני ואחים שלי יורדים מהאוטו, תרימו את המשטח רעפים למעלה לגג ונוכל להמשיך. פעם אחרת עוצרים, בואו רק נוריד מהגג של האוטו את המתקן הזה, נשים אותו ו... ויאללה לכינרת. ככה זה היה. הארוחות שהכי זכורות לי במחילה מאמא שלי, שהיא מבשלת מצוין, אבל בסוף מה שאני זוכר זה את הלחם השחור שהיינו אוכלים עם אבא בעבודה, עם המטבוחה והשמנת, וזה מה שצרוב לנו בנשמה. אחר כך גדלנו ואבא שלי הגיע לתחום של המתקני משחק. אני עושה פה קפיצה קטנה קדימה מהילדות שלי שסיפרתי לכם עליה בשנות התשעים ואני קופץ רגע ל2008 למתקני פסגות התמונה הזאת צולמה לפני כמה חודשים צוות מתקני פסגות בנוכחות חלקית על רגע אחד הפרויקטים שהקמנו. אז מה אנחנו עושים? מתקני פסגות מתעסקת בעיצוב, בפיתוח, בייצור ובהתקנה של מוצרים למרחב הציבורי, מתקני משחק, הצללות, ריהוט רחוב. הלקוחות שלנו הם לקוחות מוסדיים כמו עירייה, מועצה, יישוב, קיבוץ, קבלנים. בחברה כמאה עובדים, מתוכם 50 עובדי ייצור, 20 תפעול וכל השאר, כל שער האופרציה. לקוחות וכמה פרויקטים לדוגמה טוב, סליחו לי שאני חוזר לניירת אז סיפרתי קודם על, ה... על הילדות שהיינו עוצרים עם אבא בדרך ומתקינים אחרי שאבא שלי הקים את החברה עברו רק ארבע שנים והוא חווה משבר מאוד מאוד רציני. ארבעה לקוחות גדולים, בבת אחת פשטות הרגל, חדלות פירעון, עם חוב אדיר. והחברה נקלעה לקשיים ממש קיומיים והמשפחה יחד איתה. אחר כך בהמשך אני אדבר על העסק המשפחתי, אבל זה חלק מהמשמעות שלו, עסק משפחתי, זה אומר שהמשפחה יחד עם העסק, ואם העסק בקשיים, גם המשפחה בקשיים. והמשפחה כמובן גם נרתמת לעזור, אם זה האחים, אם זה חברים, ואם זה אנחנו הילדים, היינו בגילאי צבא פלוס מינוס, וכל אחד תורם כפי יכולתו. מי שאחרי צבא נכנס לעסק, מתחיל לעבוד, שם כתף. מי שלפני שם את כל החסכונות שלו לאבא שיוכל לשלם לספקים ולהמשיך להתגלגל. אז החברה עברה קשיים גדולים, ו... אני נכנסתי לעסק לפני כעשר שנים. נכנסתי לתפקיד של מזכירה. למעשה לא היה אז מזכירה, אתה נכנס למשרד, ואני רוצה שנייה שתבינו מה זה משרד, כי חשוב לי שתראו את התהליך שהחברה עברה, רק עשר שנים. אתה נכנס למשרד, יש איזשהו שולחן ישן. על השולחן חשבוניות ספקים, חשבוניות לקוחות, מסך מחשב כזה גדול, אתם זוכרים של פעם? כוסות קפה, בדלי סיגריות, מברגה ישנה מפורקת, הברגים, הכל ככה בערבוביה, דיסקים פלופי כאלה, הכל ככה על השולחן. אז הדבר הראשון שהתחלתי לעשות, עם משכורת רעב אגב, שהגיעה לפעמים, מתחילים לסדר, שמים את הניירות בקלסרים, במקום, מילתרנו מדפים, ומתחילים לאט לאט לבנות את המשרד. הרצפה הייתה מלאה אבק, אז מנקים, השירותים מלוכלכים, אז מנקים, מביאים איזה כוס מהבית, אני לא אשכח את הטוסטר הראשון שקיבלנו מתנה. ממש שלב משמעותי בהתפתחות החברה וככה התקדמנו וראיתם קודם החברה היום כבר נתנה איזושהי קפיצה קטנה ל-2018 אז היום אנחנו אחת החברות הגדולות והמשמעותיות בתחום בארץ מעל 100 עובדים נתח שוק מוערך של כ-20 אחוז מהענף בארץ ואחד הדברים שמייחדים אותנו זה ייצור כחול לבן כמו שציינתי אנחנו אוהבים לעבוד קשה, התרגלנו לעבוד קשה ולא מפחדים מעבודה קשה, אז אנחנו ממשיכים לייצר. לא פעם באים אלינו אנשים מתחום הרגולציה ואני אדבר על זה טיפה יותר בהמשך, אם זה הרישוי עסקים, אם זה מכון התקנים, כל מי שקשור לענף אומרים לנו תגידו השתגעתם? למה אתם ממשיכים לייצר? תייבאו מחו"ל, החיים יותר קלים. אנחנו אוהבים לעבוד קשה תנו לנו לעבוד. אבל באמת יש בזה גם הרבה יתרונות ותכף נדבר על איך מינפנו את היתרונות האלה אז אנחנו כאן כדי לדבר על אסטרטגיה. אחרי שלמדתי מנהל עסקים עם התמחות באסטרטגיה אצל בועז, הכרתי את המונח הזה. זה מונח שכמובן הכרתי את המילה, אבל לא ידעתי מה המשמעות שלה ומה זה רלוונטי אליי. זה היה נשמע לי משהו כזה יפה לאקדמיה, לשים בספרים, בארונות, מה, מה זה קשור אליי. ובהקשר הזה אני רוצה להגיד שלדעתי האישית הקטנה, רוב העסקים הקטנים, הבינוניים בישראל, הם לא סובלים מאסטרטגיה שגויה. הם פשוט סובלים מחוסר אסטרטגיה ככה אנחנו היינו לפחות לא היה לנו איזשהו כיוון ברור היינו שחקנים בענף, מגיעה איזושהי עבודה מעניינת שוקלים לגופו, מעניין לא מעניין, לוקחים, עובדים עוברים כל יום ליום הבא ופתאום לבוא ולחשוב בצורה של אסטרטגיה של כיוון זה ממש פותח את הראש אני תמיד דמיינתי, כשבועז דיבר על האסטרטגיה, דמיינתי עסקים כמו שטראוס, יושבים ככה איזה ועד מנהל עם דירקטוריון ויועצים, ומתחילים לדבר על אסטרטגיות חלופיות, אבל לא, לפעמים אסטרטגיה גם יכולה להיות בדיון כזה על כוס קפה, ועוד דיון על כוס קפה, ועוד קפה שחור עם סיגריה, ובסוף אתה מבין שאתה צריך לבחור את הכיוון שלך. אז במילים קצת פשוטות, אם אני יכול לנסח מחדש את המילה אסטרטגיה, אני ייחסתי אותה לחשיבה קדימה באופן מתוכנן ומובנה. אז מה הכיוון שאנחנו בחרנו במתקני פסגות? אחד הדימויים שאני הכי התחברתי אליהם בשיעורים של בועז, ואני מודה לו על הדימוי הזה עד היום, זה דימוי של ארגז החול. ארגז חול זה משהו שאנחנו גם עושים, כן? גני ילדים, יש ארגז חול כזה, הילדים משחקים בו, זה אחד המוצרים שלנו. אבל זה גם דימוי נהדר כדי להבין את מגרש המשחקים שלך. כדי בכלל להתחיל להבין איפה אתה נמצא, עשינו ניתוח שוות, כולם מכירים, דיברה עליו קודמתי בצורה מאוד יפה, וגם אנחנו עשינו ניתוח למתקני פסגות. היה לנו חוזקות, היה לנו חולשות, הזדמנויות, איומים, אני פחות אכנס כרגע ל... נקודות עצמן אבל זה מודל שעשינו ב-2015 ועד היום כשאנחנו מסתכלים זה ממש היה אני יכול להצביע על זה כי על נקודת מפנה שבה אתה מזהה ורושם בצורה נכונה את הדברים על הנייר זה לא דברים שלא ידעת פשוט הם ישבו לך בצורה מבולגנת בראש וכששמת אותם ככה בטבלה אתה מתחיל לראות את זה בצורה מסודרת שנגזרת ממנה אסטרטגיה אז עשינו את התהליך הזה יחד עם כל העובדים שהיו זמינים ורלוונטיים באותו רגע, כל אחד עשה ניתוח סבועות לחברה, עשה ניתוח סבועות למתחרים, והתחלנו ככה לרכז את המידע ולנסות להבין איפה אנחנו עומדים ואיפה אנחנו עומדים ביחס למתחרים שלנו. ומכאן בנינו את ארגז החול של הענף. סליחה? לא כן, בשמחה רבה. סווט הוא בנוי מפרמטרים של, קודם כל פרמטרים גדולים של, סליחה, של חולשות, של חוזקות, של הזדמנויות ושל איומים וגם פה זה מחולק לפנימי ולחיצוני אז אתה בודק מהם מה החוזקות של העסק שהם שילוב של מועיל ופנימי מהם מה החוזקות הפנימיות שלך לדוגמה אצלנו זה יכולות גבוהות בתחום הייצור והפיתוח אנחנו חברה שה גן הבסיסי שלה זה יכולות ייצור ופיתוח, לא מפחדים לייצר, לא מפחדים לפתח. יש לנו שטח מפעל גדול, זה חוזקה, יש לנו זמינות של עובדי ייצור, יכולות להטמיע טכנולוגיות חדשות, כוח אדם צעיר ואיכותי, כל אלה זה חוזקות פנימיות. יש לנו חולשות גם, חולשות הייתה לדוגמה תדמית נחותה בשוק, תדמית של חברה שמוכרת ברזל. היה לנו, יש לנו תלות גדולה בתנודות ותחרות בשוק המקומי. זה איזושהי חולשה שהיא מובנית בבפנים של החברה. תלות גדולה במכרזים של הרשויות, אנחנו למעשה תלויים רק ברשויות. ומערכת שיווק חלשה, שהיה, שזה היה נכון באותה תקופה. כל אלה חולשות פנימיות. אחר כך יש הזדמנויות חיצוניות, נכונות להשקעה גדולה של הצרכנים באיכות הפארק, תכף אני אגע בזה. דרישה לחדשנות, כל מיני הזדמנויות שהן לא מתוך החברה אבל הן בהחלט פוגשות אותה ביכולות שלה ויש איומים, איומים יכולים להיות לדוגמה כניסה של מתחרים חדשים לענף כיבואנים, יבואנים מסין יתחרו איתנו במחיר, יבואנים מאירופה יתחרו איתנו באיכות יש לדוגמה מצב ביטחוני רגיש, אנחנו נמצאים ביישוב פסגות, הפועלים הם פועלים פלסטינאים, מספיק איזושהי התערערות של המצב הביטחוני ויכול לגרום לקשיים בהתנהלות. אז זה הסוואט. מכאן המשכנו לארגז החול. לפני זה אני רוצה טיפה לגעת בשינויים שהתרחשו בתחום מתקני המשחק בשנים האחרונות. לפני זה אני רוצה להראות לכם איזשהו סרטון קצר על מתקן חדשני, ככה נראה מתקן חדשני היום טוב לא באמת כן.

כן, או אם נחזור לתחילת המצגת הם נראים ככה, הם נראים ככה וככה. למעשה התחום הזה כמו כל, כמו רוב התחומים שמקיפים אותנו בחיינו מתפתח ומשתנה בקצב מאוד מאוד מהיר. אז אחרי שדיברנו על ההתפתחות אני רוצה לדבר על ארגז החול. התיאוריה של האוקיינוס כחול גם היא של בועז ישבה לי עמוק בראש מבחינתי של בועז. <laughs> בכל אופן אוקיינוס כחול אתה מדמה את השוק לאיזשהו אוקיינוס, יש הרבה דגים בים והשאלה היא איפה אתה הולך לתפוס אותם. יש אה, דגים כאלה ודגים אחרים ויש את הכרישים, הכרישים הם יודעים בדיוק איפה לחפש אוכל ואם אתה רוצה לדעת איפה הדגים השווים, איפה האוכל השווה, תחפש איפה הכרישים ושם תמצא אחלה דגים הבעיה היחידה היא שאיפה שנמצאים הדגים יש שם כרישים ואם אתה לא רוצה לריב איתם אז אולי תשקול לקחת לך פינה אחרת אז אם אתה כריש גדול וחזק אז אולי כן תבריח את שאר הכרישים ותאכל ותהנה אם לא אולי תמצא לך פינה אחרת מצד שני אתה עלול אולי להגיע לאיזשהו אזור שהוא קצת כמו הכינרת שטיפה יותר עדות וטיפה יותר קשה למצוא שם דגים אז צריך לחשוב טוב אם אני מתאר את ארגז החול של הענף שלנו, יש לנו שוב טיפה על התיאוריה, במילים פשוטות, אומרת תדמיין את הענף שלך כארגז חול. הילדים יוצאים בגן בהפסקה, הולכים לארגז החול, וכל ילד בוחר לעצמו את המיקום. יש את הקבוצה של המקובלים שיושבת באיזה מקום ומשחקת, ויש את הקבוצה הזאת ואת הקבוצה האחרת, וכל אחד מוצא לו את המקום. עכשיו, מאחר ואנחנו בעסקים, ומה שאנחנו רוצים זה לבנות את הארמון הכי גדול בחול, תחשוב איפה כדאי לך לבנות את הארמון הכי גדול. לאו דווקא איפה שכולם נמצאים. יכול להיות שיש מקום אחר. וזה בדיוק מה שעשינו. כמובן שאין פה שמות של חברות, אבל אם אנחנו... אם אנחנו מדברים על החתכים. יש לנו את החתך של המחיר, שהולך ממחיר גבוה לנמוך, ויש לנו את המיתוג מגבוה לנמוך. טיפה ברשותכם, כדי שנבין את זה, לי לפחות זה עזר, דימוי מעולם הרכב. בסדר? אז יש לנו אה, חברות כמו נגיד רולס רויס. ללא ספק המיתוג שלהם מאוד גבוה, המחיר מאוד גבוה, אז רול, רולס רויס ללא ספק ישבו כאן. איפה ישבו אה, טויוטה? אני משער שאיפשהו באמצע, כי המחיר הוא, יש להם גם מחיר עממי, גם מחיר גבוה, אבל בוודאי זה לא רולס רויס. המיתוג שלהם גבוה, אבל איפשהו פה באמצע. יש גם את דאצ'יה פה למטה, שהמחיר נמוך והמיתוג נמוך, וזה גם בסדר, גם שם יש הרבה לקוחות. ויש כמובן את כל ה... ארגז החול, כל אחד מוצא לעצמו את המיקום. אז אנחנו היינו פה למטה, אם אני הולך עשר שנים אחורה, אנחנו מוכרים מתקנים במחיר מנצח. כל מקום שנבוא והתחרות תהיה במחיר, אנחנו ננצח. האיכות להוראה, לא כן, מתקן, מגלשה, הכל בסדר, אבל לא שם החוזקה שלנו, לא זה, סליחה, לא זה מה שאנחנו מדגישים, לא זה מה שמבדל אותנו מהמתחרים. והכיוון שלנו היה לבוא ולמצוא מקום אחר בארגז החול, מקום שבו אתה לא נמדד רק במחיר. באותה תקופה בדיוק הייתה תזוזה של כל השוק למקום הזה. כולם רוצים להיות רולס רויס. כל אחד אומר אני הכי טוב ואני גם הכי יקר ובהחלט יש שם גם הצלחות, כן? ראשי הערים אוהבים את הדברים המיוחדים האלה שמביאים מאיזה גרמניה או מארצות הברית זה נראה נהדר, זה מוכר נהדר ופחות מעניין אותם הכסף. בהקשר הזה אני גם רוצה שתיכנסו שנייה לראש של ראש רשות שצריך להשקיע את הכסף הציבורי באיזשהו תחום ובסופו של דבר בזה הוא נמדד הוא יכול להשקיע את זה למשל בתשתיות ביוב ואז הוא יצטרך לפתוח את הכביש, לחסום אותו, אבק, לכלוך, פקקים, תמונות בפייסבוק, אין בחירות. או שהוא יכול לשים סכום הרבה יותר קטן על גן משחקים, גדול ויפה, מצטלם יפה עם הסרט, עם הילדים, הרבה נקודות בבחירות. אז באמת הרבה תקציבים הלכו למקום הזה והחברות מצאו אותם מתחרות במיקום הזה של ארגז החול. אנחנו זיהינו את ההזדמנות, בדיוק ככה על ידי הציור הזה, ואמרנו אנחנו רוצים דווקא לזוז למרכז. שם אנחנו מזהים שיש הרבה אוכל, אם נחזור לאוקיינוס, ויש הרבה מקום. ושם בדיוק היינו והצלחנו גם בגודל של העיגול, אתם יכולים לראות את הגדילה. גדילה של אלף אחוז בעשר שנים. אני טיפה אדלג ברשותכם אז מה עשינו בפועל? פנינו לשותפים פוטנציאליים שהיו יותר יבואנים או יותר מנהלי פרויקטים ואנחנו בחרנו להציע להם הצעה נועזת שהייתה נשמעת אפילו הזויה בתור התחלה ההצעה הייתה כזאתי: למה שאתם תייצרו מתקנים? למה שאתם תייבאו מתקנים? תקנו ממני. בהתחלה הם אמרו לי תגיד מה השתגעת? אנחנו מתחרים שלך. אמרתי להם אז אל תהיו מתחרים שלי אני לא אתחרה בכם. קחו את המתקנים ותעשו איתם מה שאתה רוצה אני אני מבטיח לא להתחרות בכם. שוב בהתחלה זה היה נשמע להם קצת הזוי אבל אחרי שהם קצת חשבו הם גילו שזה רעיון לא כל כך רע כי להם היה מאוד קשה לייצר והם סגרו את קווי הייצור שלהם אחד אחרי השני ועברו לייבא לייבא זה גם לא פשוט, התקינה לא פשוטה, המלאים לא פשוטים, המימון לא פשוט, ואת כל זה אני מציע להם עם יתרונות גדולים. אז ברגע שהם הבינו שאני נותן להם מרחב מסוים בתוך השוק, הם עברו לקנות ממני. זה אחד הכיוונים שבהם צמחנו. או איך שבועז קורא לזה, אסטרטגיה פונקציונלית של יעילות המתבססת על הקטנת עלויות באמצעות יתרון לגודל ושימוש באפקט הלמידה. ברור נכון <laughs> תודה בועז <laughs> <laughs> טוב אז עכשיו אני צריך קצת למהר התנגדות לשינוי בסדר כשעושים שינוי והשינוי האסטרטגי הוא תמיד מלווה בשינוי ארגוני בשינוי ארגוני תמיד יש גם התנגדויות ההתנגדויות שלנו היו <laughs> זה ייצור בישראל, יפה, אירוע מי הזיז את הגמינה שלי מול מנהל המכירות אז כשאני, כשאנחנו עשינו את השינוי הארגוני היו בהחלט תזוזות בכיסאות, קודם כל מנהל הייצור שהיה שותף בהקמת החברה וליווה אותה כ-15 שנה והביא אותה למקום שהיא הייתה, והיה מקום מכובד בהחלט, פשוט לא הצליח לצלוח את השינוי ועזב אותנו, היום אגב הוא עובד אצל אחד המתחרים שלנו ו... אבל האירוע הכי משמעותי היה דווקא מול מנהל השיווק. מנהל השיווק היה עצמאי בשטח, כמו שאומרים. הוא יכל לעשות מה שהוא רוצה. סגרו איתו איזשהו חוזה לפני עשר שנים כשהוא נכנס לחברה, קח רכב, קח טלפון, אז טלפון היה משמעותי. וצא לדרך. ובאמת הוא הביא מכירות והביא את החברה לאיפה שהיא הייתה לפני עשר שנים, וזה גם לא מובן מאליו. אבל ברגע שאני מוניתי למנכ״ל, ופתאום התחלתי לדבר איתו במונחים של אסטרטגיה, ופתאום דיברתי איתו על בוא נבדוק באיזה סיגמנטים אנחנו מרוויחים יותר ואיפה פחות, הוא פשוט איבד את זה לגמרי, ואני רוצה להראות לכם תכתובת מייל שהייתה איתו ממש ככה בסוף התהליך, אבל אפשר ללמוד ממנה על כל התהליך. ככה, לכל המכותבים, שימו לב לתאריך, 20-15, וצורף רענון נהלים לגבי תמחור הצללות. כפי שנשלחו בשלוש עשרה לחודש מאי, זאת אומרת חמישה חודשים קודם. אני צריך להוציא את הרענון הזה כי הוא לא מספיק נקלט. אני אומר את זה במילים עדינות. כל עוד לא השתנתה צורת התמחור, יש לעבוד אך ורק בהתאם למחירים הרשומים מטה. חריג... חריגה מהמחירים הנ"ל רק לאחר תמחור ספציפי של עלויות שיבוצע על ידי. אנא חיסכו אי נעימות מול לקוחות החברה. לפני זה הייתה בדיקת גבולות כל הזמן. התשובה, התמחור שלך לא רלוונטי. כבר שמענו את זה ודיברנו על זה ואתה לא יכול לפעול בניגוד להנחיות שלנו התמחור שלך לא רלוונטי אתה מפריע לי לעבוד אם יש לך בעיה עם ההחלטות שלי תפנה להנהלה כשהוא אומר תפנה להנהלה הוא יתרגל למשהו מסוים אוקיי טוב אני ההנהלה אם לא שמת לב אם יש לך בעיה עם זה שאני המנכ״ל תפנה לבעלי החברה עד אז אני נושא באחריות ולכן אני גם בעל הסמכות גם אם תוכח שאתה צודק בתמחור כי הוא התווכח איתי, זה לא רלוונטי. יש דרך לשנות דברים בחברה, וכבר דיברו איתך בעלי החברה על זה. לעשות מה שבא לך בלי לשאול אף אחד, זו לא הדרך. <עש> והשיא, אתה מבחינתי לא המנהל שלי, ואני לא מקבל הוראות ממך. אם יש לך בעיה, תפנה להנהלה, ואם אתה הנהלה, אז תפטר אותי. אני לא מקבל את העובדה שכל שני וחמישי אתה בא עם הנחיות הזויות שמנותקות מהסביבה. התמחור שלך לא רלוונטי ויש לי קבלן משנה שיכול לבצע את זה במחיר טוב מה זה קשור קבלן משנה? לא יודע טוב בקיצור בשורה התחתונה באמת נפרדו דרכנו אני טיפה מקצר ברשותכם וזה אולי השינוי הארגוני הכי הזעזוע הכי משמעותי שקרה במהלך השינוי הארגוני אבל היו באמת הרבה זעזועים שמכולם למדנו וצמחנו. אז האמירה שלי פה היא כזאת: אל תפחדו משינוי ארגוני בגלל הזעזועים. בסופו של דבר, מכולם צומח טוב. וגם אם יש את האנשים שכולם בטוחים שאין להם תחליף, והיו לנו לפחות שניים כאלה מנהל הייצור ומנהל השיווק, עליהם עמדה החברה, בסופו של דבר לכל בן אדם יש תחליף, כולל לי. טוב, אני רוצה לדבר ממש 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 בקצרה. ברשות בועז על עסקים משפחתיים אנחנו חברה משפחתית חברה משפחתית זה אומר שעובדים בעסק אבא שלי שהקים את העסק הוא זז הצידה תיארתי לכם אותו הוא לא רוצה לשבת במשרד להתעסק עם עובדים עם מספרים ודברים כאלה תנו לו לעבוד נתן לי להיות מנהל החברה ונותן לי את הגיבוי המלא אח אחר שלי הוא מנהל התפעול עוד אח הוא מנהל השיווק כולנו צמחנו מלמט, מלמטה כולנו ייצרנו והתקנו וסחבנו וזה אחד החוזקות שלנו שאנחנו מבינים גם את ההחלטות שלנו בשטח זה לא תיאוריות באוויר אנחנו יודעים מה המשמעות עוד אחות היא מנהלת תחום המכרזים עוד אח הוא בהתקנות ועוד גיס הוא גם מנהל התקנות וזה רק חצי מהאחים <laughs> אז חברות משפחתיות יש כארבעים אחוז מהחברות בעולם הן חברות משפחתיות חברות גדולות וידועות כמו וולמארט, BMW, פורד, סאנו בארץ, כלל, אורמט, שטראוס, כל אלה עסקים משפחתיים. זאת המשפחה שלי, על רקע מתקנים. <laughs> אבל באמת האתגר המשפחתי, משפחה זה חוזקה, אבל זה גם כן יכול להיות קושי. והאמירה שלי בעניין הזה של עסק משפחתי זה לדבר, לדבר ולדבר. היינו בקורס לניהול עסקים משפחתיים של, אופרה, לא של שטראוס, של נאווה שטראוס, שהיה דודה של אופרה שטראוס, ויש שם גם סיפור משפחתי עם המעבר והירושה, והדבר, האמירה שחזרה על עצמה שיעור אחרי שיעור, לדבר. לא לחשוב שדברים נפתרים מעצמם. אם יש מחשבות, אם יש בעיות, פשוט לפתוח ולדבר. וזה הקו המנחה אותה, אנחנו מדברים על הכל והכל פתוח והכל על השולחן ובאמת בעזרת השם שיימשך ככה רק לסיום לסיום, אנקדוטה בתערוכה בגרמניה לפני כשנה פגשתי איזשהו עסק משפחתי מספרד ועל הדוכן שלהם היה כתוב פאמילי קמפני ממש כאילו מתגאים בזה אז כמובן שהלכתי ודיברתי עם המנכ"לית שמה שהיא הבעלים של החברה והיא בעצמה מהמשפחה ושאלתי אותה, נו, איך זה עסק משפחתי? אז היא אמרה לי, אנחנו עסק משפחתי צעיר, זה לא כל כך נחשב. אה, ah, כמה שנים? רק 300 שנה. <laughs> טוב, אז לנו יש עוד דרך ארוכה אם כך, רק רציתי להראות לכם איך ייראה פארק בעתיד, ותודה רבה.